אתה מקליט? יאללה. כן, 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 אבי. יאללה. קיבלת את החומר? כן. ברוך השם. עכשיו, כן, אז הפכתי את זה הכל כמו שאמרתי לך. טוב, לאט לאט. אני צריך לשמוע ולכתוב ולסדר, בעזרת השם. אני חשבתי, זה לא פשוט. כמה חזרה וזה משהו, איזה תיקייה יהיה. יש הרבה שיעורים שם. מה זה יש שם? 10 שעות? יותר מ10 שעות. השם, זה טוב, אני אחשום הכל, ככה אתה יכול לעשות חזרה, אתה יודע, הכל, חלק ג' הוא שם בעזרת השם. בסדר? בעזרת השם. בוא, אבי, תקשיב. כן. נחזור על העניין תקל"ו. תקל"ו, אוקיי. יש חלק ח'. אוקיי, זה סעיף. אני רוצה להסביר לך, אני שמתי לב, היית קצת מבולבל בנושא הזה. אכן מיני פירות או עם פת הבא בכסמית. אני מרגיש, כשאתה מבולבל אני מרגיש את זה. כל הכבוד לך, אם אתה מרגיש. אני אסביר לך עוד פעם. שומע? זה לא עשינו את ההלכה הזאת, טוב. מה? עשינו את ההלכה הזאת? לא, עשינו חטא, אבל עשינו קצת, היה קצת קשה להבין את זה. למה? אני רוצה להסביר לך יותר טוב. אוקיי. זה אני שמתי לב, אני יודע מתי אני חוזר. עכשיו תשמע, לגבי השאלה, לגבי את הקסטה הזה. אוקיי. זה גם היה, רשמתי, זה השאלה. ככה, אני ראיתי, כתוב כמה בשלורית יוסף, חלק ג' כתוב ככה. יש אומרים שהוא חזר בו, כל אחד מה אומר, מה הדעה של רבי יוסף עליו השלום, כל אחד מה אומר. עכשיו הוא ככה, רבי יוסף עליו השלום אומר ככה, אם הבן אדם הזה הוא היה רעב, זאת אומרת, יש לו, הוא רעב במה? לא רק בגלידה, גם בקסטה, הביסקוויט הזה. מה יש לו עניין? אז אם יש לו עניין בזה בגלל שהוא ממש רעב, וזה לא רק גלידה יספיק לו, זה גם את הביסקוויט הזה. לפי זה הוא אומר, צריך להגיד גם מזונות. זאת אומרת, מה העיקר שלו? כן, אז מה, אם אתה אומר ככה, איך יכול להיות? הרי הנושא שלנו, מה זה? זה עיקר ותפל. עיקר ותפל. אז מה, אתה תעשה שתי ברכות? זה לא פשוט. נכון. אז יש רוצים להגיד, אם זה ברכה שאינה צריכה, למה? לגבי שהכל. נכון. לגבי מזונות, מתי אתה אומר את זה? אם לא היה רעב, אבל כשהוא רעב, הוא רוצה את הביסקוויט הזה גם. בגלל שהוא מיני דגן, אז זה בעיה, אז זה יהיה עיקר. ואמרנו 50 מיני דגן זה העיקר. ולהנחה. אז אני מבין. אז הוא אומר ככה, תלוי, אם הוא רעב בן אדם, אכפת לו מהביסקוויט, הכי טוב יעשה מזונות. הוא פותר את זה, זה לא בעיה. הוא פותר את הגלידה. פותר את זה, זהו. עכשיו, למה לגבי הגבייה שדיברנו, שומע? כן. שמה, למה, מה אכפת לו שמה? זה לא גבייה, הוא רצה את הגלידה. הגלידה. זה לא משמעותי את הביסקוויט הזה, הגבייה הזה. אין מספיק כמות. רק מה? הוא אומר שמה אם אתה אוכל אותה בסוף? בלי, הרי מה זה עניין של עיקר וטפל? זה הכוונה שאתה אוכל זה מעובר. נכון. בכלל, איפה הכלל נכנס? שאם אתה אומר עיקר וטפל, זאת אומרת אתה אוכל זה מעובר. נכון. אם אתה לא אוכל מעובר, אתה חייב לעשות שתי ברכות. נכון. אז פה אין עיקר וטפל. נכון. למשל קוסקוס, אמרנו, שאתה אוכל אותו עם ירקות מעורבב, פה יש עיקר וטפל. אבל אם אתה אוכל קוסקוס לבד וירקות לבד, צריך לעשות שתי ברכות. כמובן. אבל פה אין עיקר וטפל. נכון, אין עיקר וטפל פה. אז מהכלל מה אתה לומד? אם אתה לוקח את הגבייה עם הגלידה, והעיקר שלך זה מה? הגלידה, אז מה הטפל? זה הגבייה. אבל מתי מדובר? כשאתה אוכל זה ביחד. אבל במקרה שאמרנו, אם נשאר בלי גלידה בסוף, ואז רק שהכל בגלל זה העיקר, נו מה, הטפל מה עשית איתו? נשאר ריק. הבנתי. לא עשית אותו מעובב, אז פה אומר, אם זה ככה חביבי, אין עניין של עיקר וטפל, אתה חייב לברך על זה. גם על עכשיו, למה אני אומר לך את זה? כמו הדין של הקסטה, אם הוא ערב, אוקיי?
ורוצה לאכול את הביסקוויט, אז פה בגלל שהוא אוכל ביחד, יכול להגיד זה העיקר. וקוראים לה גלידה שבקסטה נהיית אפל. אז היא מתבטלת לקסלה הזאת. כן, זה, למשל, דוגמה. יש לי למשל עוגה, ובעוגה הזה יש חוטים. אז כשאתה מברך, מה אתה מברך? על מה? על העוגה. בדיוק. איפה הטפל? זה התות עם כל השכם. עכשיו למה יש טפל? בגלל שאתה אוכל אותה מעורבר. אז בעצם אתה מחליט מה זה עיקר מה טפל. נכון, כל הכבוד. בגלל זה כשהתחלנו את השיעור, אבי, אמרתי לך, זה נושא מיוחד. למה מיוחד? תלוי לבן אדם, איך הוא אוכל את זה? תלוי במצב שאתה... אני יכול להגיד, חביבי, אתה צריך לברך. למה? אתה יודע איך אני אוכל קוסקוס? הבנתי אותך. אם אני אוכל בנפרד, מה אתה רוצה ממני? מותר לי לעשות שתי ברכות באותו צלחת. הבנתי אותך. הרי כל הדין של צלחת, לא דווקא שבאותו צלחת. נכון, יש כמה צלחות. אבל אני יכול לעשות שתי ברכות באותו צלחת. מתי? רק אם אני לא אוכל מעורבב. הבנתי אותך, אתה אוכל את זה הדבר הזה, אבי, תכניס אותו טוב בראש. חשוב מאוד. כן, זה כלל. שאצלך, כשאתה אומר, תפל בעיקר רק עם מעורבב. רק עם מעורבב. אם אתה לא אוכל מעורבב, זה לא יעזור. אוקיי? הבנתי אותך. זה חשוב. עכשיו נראה איזה מצב שאתה אוכל בהתחלה מעורבב, ואחר כך הדבר שהוא התפל, אתה אוכל אותו לבד. השאלה נשאלת אם צריך לברך או לא. הבנתי אותך. אבל יש לנו כלל. בגלל שהתחלת במעורבב בהתחלה, ואתה יודע, זה עיקר, אפילו באמצע נשאר לך את התפל לבד, בלי העיקר, זה בסדר. למה אני אומר לך את זה? בגלל בסעיף ח' אני רוצה להסביר לך. זה מה שקורה בח'. הבנת? הבנתי אני בח' למה אמרתי לך את זה? ותראה מה אומר. האוכל מיני פירות עם פת הבא בכסנין, אוקיי? ואין לו לפתן אחר. מלפת בפירות אלה את העוגה. אוקיי? אוקיי. אף שיאכל מהפירות באמצע בלי העוגה, אינו מברך על הפירות. מכיוון שאין כוונתו באכילת הפירות, אלא ללפת בהם את העוגה הזו, הפירות כתפל, לגבי העוגה. ואין לברך עליהם, בספק ברכות להקל. אולם האוכל פירות לברך בתוך אכילת פת הבא בכסנין, ואינו מלפתן באחד, בוודאי שאין האחד נפתח בברכת האחר. ורק כשמלפתם בהם אינו מברך. וכן בבשר ודגים או גבינה, לאם כן אוכל פת אחר הדגים, כדי להעביר מליחות הדם, שאינו מברך על הפת כמבורר. עכשיו תקשיב טוב מה חשוב פה. פה אומר ככה, האוכל מיני פירות עם פת הבא בכסנין. עכשיו מה קורה פה? יש לו פירות, חתיכות פירות ככה, ויש לו עוגה. אוקיי? עכשיו, יכול להיות שהעוגה זה העיקר. עכשיו מה עושה את איך קוראים לזה? מה עושים את הפירות האלה? בשביל מה? ללפת מה? את העוגה. אני רוצה להעביר את העוגה עם פירות. מותר לי, אם אני אוכל זה מעורבב, זה מותר לי. דוגמה, אמרתי לך, אתה זוכר אמרתי לך, יש לי עוגה ויש שם תותים. זה כבר ביחד, אתה מברך מזונות ואתה פותר את מה? את התותים. אוקיי? עכשיו, בדין שלנו זה אותו דבר, מה הולך פה? הוא לקח מיני פירות עם פת בכסנין. יש לו פה, אתה רואה פה? יש לו, באותו צלחת, יש לו כמה פירות חתיכות, אוקיי? ועל ידו יש לו עוגה. עכשיו, מה הוא אומר? ואין לו לפתן אחר. אין לו משהו בשביל להעביר. למה צריך להגיד את זה? בדרך כלל, בעוגה אני יכול, כמו שלמדנו, אני שם גבינה, או אני שם ריבה, אתה זוכר? נכון, זה גם מתאפל. פה, בגלל שלא היה לו, איך קוראים זה, ריבה וגבינה, עכשיו היה לו פירות. מותר לו לעשות את זה, למה לא? זה מלפת בזה, אוקיי?
לפת זה לשון להעביר את זה ביחד. השאלה מה בדעתו, אם הוא רוצה לאכול את זה ביחד? נכון, זה בדעתו, זה הלשון ללפת. זאת אומרת, כמו שרוצה לעשות, למה אומרים ככה? במוציא, למה זה פותח הכל? בגלל המוציא יש לו כוח ללפת כל הדברים. כל הדברים. אוקיי, עכשיו אותו דבר בעוגה, בגלל שהעוגה יש לה 5 מיני דגן, יש לה את הכוח הזה, אני יכול ללפת למשל גבינה או ריבה. אתה רואה שאני לא מברך על הגבינה, וגם על מה? על הריבה. למה? זה עיקר וטפל. פה במקום לקחת, זאת אומרת, גבינה וריבה, הוא לקח פירות, חתיכות, אוקיי. אז זה מה שאומר, ואין לו לפתן אחר, יש לו רק זה. מה זה? מה זה הלפתן פה? זה הפירות, אוקיי? רגע, הוא מלפת בפירות, אלא את העוגה. רגע, זה חייב להיות באותו צלחת דוד? לא דווקא. רגע, אם זה נמצא על השולחן. לא דווקא. אתה צודק, זו שאלה טובה. יש לי שאלה, יש לי קרקרים על השולחן, אני אוכל חלבי. בלי לחם, לא עושים מוציא. לא, לא חייב להיות אותו צלחת. לא חייב? יש לי פוקות. אם אתה לוקח את העיקר שלך, ואתה לוקח את מפה בשביל... ואני מלפת בו ממש, בשביל ללפת. כן, אז בסדר, אין בעיה. לא, אני פותר אותו, נכון? כן, כן, זה העניין. זה העניין, חזק וברור. ביחד לא צריך להיות דווקא באותו צלחת. אז זה נקרא, זה ברכה שלך. אבל מה שקורה, שאתה אוכל בנבחן, זה משהו אחר. אם אני אוכל מהגבינה... עכשיו נראה הדין, כמו שאתה אומר, בדעתו, הוא התחיל בדעתו, זאת אומרת, בדעתו הוא התחיל שמה, בשבילו זה העיקר, ומלפת את הדברים האלה, אפילו לא אותו צלחת. אבל מה קורה הדין, שאם הוא התחיל, ואחר כך התברך שהוא אכל בלי את העיקר. זה הדין שלנו, נראה מה יוצא, אם זה מועיל או לא מועיל. אני חושב שאם הוא פתר אותו, אז הוא כבר לא יכול... כן, מצוין. אז מה אתה לומד מפה? זה תלוי בהתחלה הכוונה שלו, איך הוא התחיל. עכשיו, אם הוא התחיל בגבי שלנו עוגה, והוא לקח במקום גבינה או ריבה, כמו שאמרנו בסעיף א', שם מדברים על ריבה וגבינה, אבל פה במקום לקחת את זה, לקח פירות, אוקיי? ממשיך, אומר, אף שיאכל מהפירות באמצע בלי העוגה, הנה השאלה. אתה רואה מה פה, מה קרה פה? בהתחלה, בירך רק על המזונות ופתר מה? את הפירות. מה עושים פה הפירות? זה תפל. נכון? עכשיו, אחר כך מה אומר? ואם הפירות האלה באמצע, שאני, הרי אני התחלתי בהיתר, שהעיקר בשבילי זה מה היה? עוגה. ומה היה תפל? הפירות. עכשיו באמצע התברר שאני אוכל בלי עוגה. עוד לא חתמתי, אני באמצע אוכל. ואני רואה, נו, מה צריך לעשות? צריך לברך או לא? הוא אומר אפילו לא תברך, למה? בגלל איך התחלת את זה. אוקיי? אתה רואה מפה את הפירות האלה זה תפל. למה? בגלל שהתחלת בהתחלה, אכלת ביחד, אז פה יש דין עיקר ותפל. מה קורה באמצע? למשל, נגמר לי למשל, דוגמה, נגמר לי עוגה. ונשאר לי קצת פירות, מה, אני צריך לברך על זה? לא. התחלתי בעיקר, בתפל, אפילו כשנשאר אין בעיה. אוקיי, זה כלל, תשים זה בראש, חשוב מאוד. אומר, אינו מברך על הפירות. למה? מכיוון שאין כוונתו באכילת הפירות, אלא ללפת בהם את העוגה. מה הייתה הכוונה? ללפת בהם הכוונה. אתה רואה, הכוונה חשובה פה בהתחלה. אז מפה אתה רואה את הכלל. כשאתה אומר עיקר וטפל, זה התחלה, שהיא נותנת את החתימה. אבל אם אתה מתחיל למשל בהתחלה, בנפרד, לא יכול לעשות ברכה לבד, בשתיהן, אין דבר כזה. כשאתה אומר תפל ועיקר, זאת אומרת, אתה אוכל אותם מעורבר. ואתה נותן לו דין כוח, כשזה גדול מזה. השני נהיה תפל, אז פה כשאתה אוכל מעורבר. אבל בנפרד אין דבר כזה, ברכה בברכה. אוקיי? אז במקרה שלנו ככה, לקח עוגה, לא היה לו דברים אחרים, לא גבינה וזה, לקח פירות.
אז הוא מלפת בזה. עכשיו, מה העיקר? עוגה. הפירות, תפל. באמצע מה קרה? לא נשאר לו עוגה, או אפילו כשיש לו, אבל כשאוכל, איזה זמן ככה, אכל בלי עוגה. אין בעיה. איך הוא התחיל בהיתר? עיקר ותפל. אוקיי? מובן אבי? הבנתי. זה חשוב מאוד זה. ממשיך. תגיד לי, ואם זה... טוב, עזוב, אני לא אבדה, אחר כך אני אשאל שאלה. בוא, ממשיך. שאין כוונתו להכיל את הפירות, אלא ללפת בהם את העוגה. אתה רואה? הוא מביא לך, הכוונה שלו, אתה יודע מה, הפירות לא כל כך היו חשובים בשבילו. בשבילו זה היו תפל. באים באתי לפת מה? את העוגה. מה משנה אם באמצע אכלתי פירות בלי העוגה. הרי מה שחשוב לי, שאני עשיתי ברכה אחת. איזה ברכה עשה? מזונות. זה פתר מה? את הפירות. אתה מבין? זה תלוי הכוונה. אז ממשיך. עוד הפירות כתפל, הנה, אתה רואה כך קוראים לך. אתה רואה איך זה הפירות תפל. כן, ממשיך. לגבי העוגה, מובן. ואין לברך עליהם. על מה? על הפירות. זאת אומרת, אם אפילו באמצע אתה נשאר בלי עוגה, בגלל שהתחלת עם עוגה ביחד, עיקר ותפל, אפילו באמצע אין לך עוגה, וממשיך לאכול בלי עוגה, אתה לא תברך. למה? בגלל שהפירות באים רק ללפת את מה? את העוגה. וזה את העוגה. למה אומר בספק ברכות להקה? אתה לא יכול. רגע, ואם נשאר לי עוגה דוד, אפשר גם לברך, נכון? לא צריך לברך. מה? אם נשאר לי קצת עוגה ואכלתי מהפירות? לא, מה הבעיה של עוגה? זה לא בעיה, העוגה זה לא בעיה. מה החידוש פה? אם אתה אוכל, הטפל לבד באמצע. אתה לא צריך לברך עליו. כבר ביטלת אותו. כן! הבנתי את הרעיון. אבי, דוגמה, אני אתן לך עוד דוגמה כשתבין יותר טוב. בגלל זה אני קראתי כשהיה, בגלל זה אני חוזר על זה. כל הכבוד. תקשיב אבי, דוגמה. אתה אוכל קוסקוס ועם ירקות, נכון? נכון. בוא, אתה אומר, אתה יודע מה, אני אוכל מרובב. מה הדין? עיקר ותפל, הקוסקוס עיקר והירקות תפל. בסדר. עכשיו אני שואל אותך, עכשיו, כשאתה התחלת, אכלת, יאללה, אחר כך לא נשאר קוסקוס. מה נשאר? נשאר ירקות. תגיד לי, אתה צריך לברך על ירקות? הייתי כבר מלכתחילה צריך לברך, עכשיו אני כבר לא אברך. למה אתה לא מברך? זהו, כבר פתרתי אותו כל הכבוד. הבנתי אותך. תבוא מהברכה מההתחלה. עוד לא שחתמתי, אז אני הולך לפי הכוונה שלי מההתחלה. אז למה אתה תגיד לך דוגמה של הקוסקוס וירקות? גם לגבי, אם יש לי גם קציצה על הקוסקוס, אפשר, אני יכול לבטל אותה? מה? קציצה, אני יכול לבטל אותה גם? זה משהו אחר, זה משהו אחר. קציצה, אמרת, יש לה דין אחר, אמרת. תשמע, בזה שואלים, אם זה, הרי סך הכל זה בשר טחון. זה בשר טחון, בדיוק בשר. אז שואלים אם זה בשר טחון, זה לא כל כך חשוב, יש אומרים, יכול להתבטל, זאת אומרת, יהיה גם תפל. בכל הדעות? אם זה עוף, חתיכת עוף, ובשר, חתיכת בשר, חייב לברך. אז קציצה יכולה להתבטל. מה? קציצה אני יכול להתבטל, יש אומרים כן. יש אומרים, אבל לא לכל הדעות. אוקיי, אבל אם אתה רוצה לצאת מהספק, תאכל ונפרד. הבנתי אותך. אתה מסודר. כל העניין אבי זה התחלה. זה התחלה. אתה לא יכול למשל כשאתה לוקח עוגה עם התות ועשית מזונות, ואחר כך אתה רוצה לעשות אדמה. אין דבר כזה. התחלת ביחד. הבנתי. אבל אם אתה אוכל זה בנפרד, אתה עושה שתי ברכות. הבנתי אותך. יש שסוברים שברכה שאינה צריכה צריך לגבי את התות. למה? בגלל שבאים ביחד. אז אתה רואה, פה הולך את הדין של עיקר שהוא 5 מיני דגן, מזונות, ופותר את מה? את התות. אבל דוגמה שנתתי לך לגבי את הקוסקוס, כשתבין בהתחלה, התחלת בעיקר, ואכלת מעובר. תיזהר רבי, זה חשוב מאוד שתאכל, כשאתה מברך, מעורבב בהתחלה.
אין דבר כזה שבן אדם יעשה מזונות ופותח את השני ואחר כך אוכל בנפרד, אין דבר כזה. לא, כשאני עושה מזונות אני צריך לקחת ביחד. ביחד לאכול, לא לאכול אתה פותח הכל. עכשיו, מה קורה באמצע, כמו המקרה שלנו? נתברך שאין לו, או לא נשאר לו עוגה, או אפילו יש לו, וככה באמצע אכל פירות בלי, זה לא משנה. זה חשוב מההתחלה. זה הכל תלוי בהתחלה, דוד. מה הכוונה שלך? זה חשוב מאוד. בגלל זה לטפל בעיקר, זה לא פשוט. צריך לדעת, זה... הבנתי אותך. תלוי מה הכוונה שלך לאכול. אתה רוצה לאכול אותם ביחד? נכון. אתה אוכל ביחד, אבל אם אתה רואה למשל, אתה רואה בן אדם עושה שתי ברכות, מה תגיד לו? תגיד לי, אתה מכיר את ההלכה? מה יגיד לך? למה? אתה יודע למה אני התכוון? מה תגיד לו? מה אתה רוצה כשאני אוכל כמו שאתה אוכל? זה לא פשוט. זה לא פשוט. בגלל זה הדבר, תפל בעיקר, אבי, תגיד לי מישהו לא עושים ככה וככה. אבל אם אתה רואה אותו שהוא אוכל מעורבב, בהתחלה תגיד לו, תשמע, זה בעיה פה. אבל אם הוא אוכל בנפרד, זה זכותו. למה? הוא לא אוכל מעורבב, הוא אוכל ככה בנפרד. יש כאלה קוסקוס, אוכלים בנפרד, ואוכל בנפרד. הבנתי אותך. הרוב, אני לא יודע, אוכלים את זה. כן, איך אתה אוכל את זה בצלחת? אתה אוכל ביחד? מרוקאים בטוח אוכלים זה מעורבב. לא, אני אוכל מעורבב. כן, מרוקאי זה, אני יודע מה, אשכנזי אוכל את זה, אני יודע. לא, אני אוכל. אבל אתה אומר, עדיף לאכול את הקציצה בסדר בנפרד, זה אני הבנתי. כן, אם אתה יכול לעשות זה לא בעיה. כן, הבנתי, לא לאכול ביחד. הכי טוב. עכשיו, אם יש משהו, למשל, יש לך למשל דוגמה טובה. הנה, בשר טחון. יש כאלה שעושים ספגטי עם בשר טחון. אתה מכיר את זה? נכון. כן, מה הברכה עושים? בולונז. כן, נכון, מה עושים איזה ברכה? בולונז? כן. אז נראה לי מזונות, רק מזונות. אין מציאות אחרת, זה הכל מעורבב. כל הכבוד. למה? בגלל שאתה אוכל מעורבב. אתה רואה? הבנתי, אתה אוכל אותו מעורבב. אבל פה זה טחון. רק מה, רצו להגיד, למשל, מה שאתה שואל, זה אולי יש, אומרים אולי יש חשיבות, אבל זה לא כמו בשר שאתה רואה את החתיכה, או עוף. זה לא כל כך, אתה מבין? אבל אם אתה רוצה לאכול בנפרד, אתה יכול לברך, אין בעיה, אבל טחון זה לא יעזור. למה? טחון בא לערבב את האוכל. פה אתה כבר צריך לחפש את הבשר כדי... נכון. הבנתי איך אתה... לפעמים יש משהו גם לגבי אורז עם בשר טחון, יש כאלה, אז לא מברכים על הבשר. אז אתה רואה מפה, האורז מזונות הוא פותר את הבשר. לפעמים יש פלפל ממולא, גם אדמה, גם זה. הנה, גם ממולא, מצוין. מצוין, זה דוגמה. למה? העיקר שלך זה האורז. זה האורז, נכון. אתה רואה? אז אתה פותר. אתה פותר. כשאתה רואה למשל מעורבב, באים ככה, אתה תשקול לגבי את כמובן, יש גם עניין של, צריך להבין אבי, ולגבי, חוץ מ5 מיני דגן, הדברים אחרים זה הולך לפי כמות. זה מה? כמות. אבל ב5 מיני דגן לא. יש כוח, כמו שראינו בקוסקוס, אפילו כשמיעוט לגבי ירקות, עושים מזונות ופותחים מה? את הירקות. פותחים את הירקות, אבל מברכים ברכה האחרונה על הירקות, אמרנו. אם יש שיעור כמובן. אם זה פחות מכזית, לגבי... כן. נכון, למה? אפילו כשאתה אומר, הוא פותר ברכה ראשונה, עיקר פותר ברכה ראשונה ואחרונה, מתי? אם אתה אוכל כזית מהעיקר. כזית מהעיקר. אבל אם אתה אוכל פחות מכזית, אפילו שפתחת את הטפל, ובטפל אכלת כזית, והעיקר לא כזית, אתה עושה ברכה אחרונה של הטפל. זה טפל חיה, מה? אתה לא יכול לצאת בלי לשלם. אתה אוקיי, אבי? מצוין, זה מובן מצוין. אז פה העניין שלנו אמרנו לגבי את הפירות האלה, והיינו לטפט כמו אמרנו על עניין של הגבינה או את הריבה.
ספק ברכות להקל. אולם, האוכל פירות לבד בתוך אכילת פת, אבא בכיסמין, תשמע מה אומר לו פה. אוקיי. אולם, האוכל פירות לבד, עכשיו הוא אומר לך בנפרד, לא בא ללפת. אוקיי. בתוך אכילת פת אבא בכיסמין, עם עוגה, לבד, ואינו מלפתם ביחד. אתה שומע מה אני אומר? בנפרד. אז מה עושה? מברך על שניהם, כמובן. תמשיך מה אומר. אינו מלפתם ביחד, בוודאי שאין האחד נפטר בברכת האחר. הבנת? בוודאי הוא אומר, בטח. אתה רואה מה ההבדל? מה אתה אומר פה הכלל? אם אתה אוכל ביחד, זה יש דין עיקר וטפל. אבל זה מנפרד, זה לא יעזור. חייב לברך. אבי מובן? מובן, איך איתך? מה הכוונה שלך? אתה רוצה לאכול אותם ביחד? אז בגלל זה אמרתי לך, אתה לא יכול להגיד לבן אדם, תגיד לי למה עשית שתי ברכות? לא. תראה, אולי הוא אכל את העוגה, והפירות אכל בנפרד, אבל אתה יודע מה אכלת? אתה אכלת ביחד. אז מה יוצא? אתה עושה רק ברכה אחד, והוא עושה שתי ברכות. זה לא ברכה לבטלה. לא לבטלה. זה בכלל לא ברכה לבטלה על השני. למה? הוא אוכל בנפרד. בגלל זה אמרתי לך, אתה לא יכול להגיד הלכה היא ככה, תלוי איך בן אדם אוכל. הבנתי אותך. אני רציתי שהיית חץ צריך לחזור עליו טוב. כן. תשמע אותו הרבה פעמים עד שיכנס טוב. הבנתי אותך, כי זה כולל את כל ההלכות, זה חשוב, אבי, אני רוצה שישמע הרבה פעמים, תחזור על זה, על זה, על זה, על זה, שיכנס טוב. בגלל זה אני רציתי לחזור על זה. כל הכבוד, תראה, זה עשה סיכום של הכל. ורק שממה לבטם בהם אינו מברך, אתה רואה? רק שמלבטם בהם. מתי אתה אומר שאני לא מברך על הפירות, אם היה אתה אוכל עוגה עם הפירות? נאכל אותם ביחד. מפה לומד כל הכללים שלמדנו על זה. זה כלל. כל פעם שאתה אומר, עיקר פותר את הטפל, רק אם אתה אוכל מעורבב. הבנתי אותך. מובן אבי? הבנתי אותך. אני רוצה, לפני כשאני ממשיך, שיהיה מובן. כן, מובן, פיקס. פיקס. הרגשתי את זה, לא? הרגשתי את זה, מה? כן, כל הכבוד, כן, זה היה... עכשיו זה יושב פיקס, באמת. ברוך השם. יאללה. למה? חבל, מסיימים את הנושא, וזה פה נתן לך את החטא כל הכלל. בדיוק. את הגלידה, את הכל, את הקרמבו. הנה, זה חן בבצע. כמו שאמרנו, קרמבו, תזכור, הביס האחרון תאכל עם הביסקוויט. לא תשאר עם הביסקוויט. למה? שם יגיד לך איזה מחלוקת. למה מחלוקת? המחלוקת השנייה, שאתה אוכל 4, איך אתה מסתדר? זה בעיה גדולה זה. אמרנו כן, יכול להגיע לשיעור. מדבר על המחיה. נכון. אם זה ככה, מה עושים? בהתחלה תגיד מזונות ואתה תפתור הכל. נכון. זהו. שאחד, 2 זה בסדר. ואתה נכנס למחלוקת, נכון? כל דבר אבי צריך לחשוב טוב, מה, הוא עושה את זה, למה אני עושה ככה. אבי, יש דברים שאתה לא תהיה, שומע. אני אומר לך, אבי, איפה אתה תמצא? תתקשר, דוד, מה אתה אומר? אני אברך או לא אברך? ככה הכי טוב, הכי טוב. הם רוצים, אני חושב, תפעיל את המוח, מה אתה עושה? תבין מה אתה עושה עכשיו. הם רוצים שתפעיל את המוח, לדעת מה אתה עושה. אני אומר לך, בהלכות, לא תחשוב, זה טוב בן אדם שזורק ברכה ככה. לפעמים יש כאלה, לא מברכים. לא, אני למשל, הנה התרגלתי בעניין, לפעמים יש לי שירותים לפני הזה, לפני האוכל. לא. תבין, אין בעיה, אז אני אומר, למה שאני אברך 2 ברכות? אני כבר יושב לאכול. אני נכנס לשירותים. כן. תבין, עושה 1, יעני 3, בסירוגין, ואז מברך נטילת ידיים, ואז אשר יצר, ואז עושה ברכת המוציא. כל הכבוד. נכון? כל הכבוד, זה מה שאני עושה, ככה. למה? בגלל שאתה לא עושה 2 ברכות. אבל מתי זה? רק אם אתה יודע כשאתה אוכל
ונכנסת לשירותים בפנים. כן, זה בדעתו. אני כבר יודע שאני יושב לאכול, אז כן. לפעמים... זה מצוין. זה מצוין, זה מה שאני עושה, אותו דבר. תבין, אני אומר, אני כבר ככה יושב לאכול. דיברנו על זה, זה חשוב. עכשיו, שמה אמרנו, יש שיטה אחרת, שאומרת, אם אתה זוכר, הוא עשה בסירוגין, נכון? בשביל גם להוציא את הטומאה של השירותים, עושים את הדעים, ואוכל כזית, ואחר כך אומר שיצא. ואחר כך, אבל אני אומר שמה אני אשכח. הנה, כל הכבוד. אתה מבין, לפעמים אני שוכח. אתה יודע מה זה יצר הרע, איך הוא משכיח אותך? נכון, אבל יש רוצים להגיד, למה צריך להגיד אחרי? זה הפסק, אבל אמרנו כבר זה לא הפסק. בגלל שהוא... איפה הבינו זה לא הפסק? אמרנו, בנטילת למוציא, יש כאלה, יש עדה כמו אלג'ריה, אני חושב, שעושים את המזמור לפני מוציא. זה מזמור עושים ברב שבת, אני יודע, אני לא זוכר את זה. אוקיי. והמזמור הזה, שמה לומדים זה לא הפסק, ויכול. אז מפה אתה לומד, אפילו יש ארץ, אם אתה אומר, זה לא הפסק, שמה ישכח. שמה ישכח. אוקיי, אביץ? הבנתי, ברוך השם, יופי. לא, ממשיך ואומר, וכן בבשר ודגים, או גבינה, אלא אם כן, או חלפת אחר הדגים, כדי להעביר מליחות הדג. אמרנו, אתה יודע מה, ראינו גם לגבי פת, עם בג בשביל ללפת, כמו שדיברנו על דבר מלוח, אתה זוכר? נכון, שאם הוא בא לאכול אותו... אמרנו צריך להיזהר רק בדבר אחד. אם מחאת כזית ובצד השני, זאת אומרת, העיקר כזית, זה בסדר, למה? יש שסוברים, בגלל שאחר כזית זה ברכת המזון דרבנן. אבל אם אכל יותר מכזית, זה בעיה, צריך לעשות גם ברכת המזון. אתה זוכר? הבנתי. אלא אם כן אוכל פת אחר הדגים כדי להעביר מליחות הדג, ושאין מברך על הפת כמבואה. בוא, יאללה, עכשיו נעבור, ברוך השם, נושא חדש. אבי, יש שאלות? מצוין, פיקס. ברוך השם. לגביה. יאללה, מי שיצא עם מוצא אחרים. עכשיו אבי, זה נושא טוב, אבל תקשיב טוב, חשוב מאוד. אומר ככה, מה זה אם יצא עם מוצא אחרים? אוקיי, אם אני למשל, אני אכלתי עם מישהו, נכון? אכלתי למשל עוגה, שיעור, והנה גם אתה אכלת, אוקיי? אני מתחייב לעשות ברכה אחרונה, כמובן מכזית, וגם אני אכלתי. אני רוצה שאתה תוציא אותי ידי חובה. אוקיי. אתה יכול, למה לא? אכלנו אותו דבר, אוקיי? ישבנו, אכלנו, אני רוצה להוציא על המחיה למשל, אין דבר, אין בעיה, אוקיי? אוקיי. עכשיו מה אומר? א', אין המברך מוציא אחרים מברכת הנהנין, אלא אם כן יאכל וישתה עמהם. ואז יוצאים בשמיעתן, כן? שמכוונים אליו אפילו לא יענו אמן. תקשיב טוב מה אומר. הוא אומר ככה, אין המברך מוציא אחרים. זאת אומרת, מי שמברך בשביל להוציא את אחרים, בברכת למשל נהנין, למשל על המחיה, מתי יכול להוציא את אחרים? רק אם אכלו ביחד. רגע, ברכת הנהנין זה האחרונה? כן. לא, ברכת הנהנין אני מדבר על... ברכה ראשונה, לא? כן. ראשונה. אבל פה, אלא אם כן יאכל וישתה עמהם, זאת אומרת, אתה לא יכול לפתור בן אדם בברכה ראשונה, אין דבר כזה. אני לא יכול לפתור אותו. אני מדבר על ברכת נהנין. ברכת נהנין. זאת אומרת על המחיה. למשל, אני אכלתי, אוקיי? וגם אתה אכלת, אני רוצה להוציא לחובה את השני, כמובן, הוא צריך, הוא אומר תנאי, הוא צריך לכוון, מי שמברך לכוון להוציא את השני, והשני הוא צריך לכוון שהוא יוציא אותך. חייב להיות. ככה, זה כלל, גם בקידוש, שאתה, אני אומר כל פעם סימן כזה, כשאתה אומר סברי, מרנה, תסתכל עליהם, ככה תתכוונו, ככה אני עושה להם. לכוון שאני מוציא אתכם, וגם אתם צריכים לחשוב
שהם, אני מוציא אותם, שומע? הבנתי אותך. בלי זה לא יעזור. לא מו. עכשיו, מה הוא אומר בסוף? אפילו לא יענו אמן. מה זה אומר? תקשיב טוב. יש לנו כלל, שומע כעונה. מה זאת אומרת שומע כעונה? אני שומע, אם אני לא עונה אמן, כמו אני עניתי. זה הראשון, שומע כעונה. למשל, אתה בקדושה, אתה לא יכול לדבר, שומע כמה? כעונה. מה זה כעונה? כמו שאמרת אמן. אבל פה אותו דבר. אם אני מכוון שאתה מוציא אותי ידי חובה, אפילו כשלא אמרתי אמן, אני יצאתי. למה? בגלל אני שמעתי. ואני מכוון שאתה מוציא אותי, וגם הוא מוציא אותי, אפילו שלא אמרתי אמן, יצא ידי חובה. זה הכלל שומע כעונה. ואז יושבים בשביעתם שמכוונים אליו, הבנתי. כן, שומע כעונה, זאת אומרת, בגלל שאין לך אפשרות לענות, אמן, בגלל שבמצב, בקדושה למשל אתה לא יכול, אבל שמעת, הפסקת לא לדבר, רק שמעת, אומרים לך, שומע כעונה. מה זה כעונה? כעונה זאת אומרת על הדבר. אפילו כשלענות אמן, זה שומע כעונה. הבנתי אותך. אוקיי, אבי? זה כלל. אבל אני אומר, למה? אם אתה אומר, אין המברך מוציא אחרים ברכת המינים, אלא אם כן יאכל וישתה עם מים, אבל אם אני רוצה לברך ברכה בעצמי, לא חייב, נכון? לא, למשל בורא נפשות, לא מוציא אותך. רק על המחיה. רק על המחיה. כן, בורא נפשות לא. בורא נפשות לא, רק על המחיה. אחד עושה. בורא נפשות כל אחד לעצמו. כן, אני מדבר על המחיה או על העץ, על פיל הגפן, כן. ברכה מעין שלוש. כן, מעין שלוש. בסדר. ממשיך. אז פה, מה אתה לומד מפה? זה חשוב, הכוונה להוציא את השני, זה מה שחשוב. אתה לכוון שהשני מוציא אותך, אוקיי? והוא חושב להוציא אותך. זה מספיק. שמעת? הוא התכוון, לא אמרת אמן, זה לא משנה. שומע כעונה. שמעת שהוא מכוון לפתור אותך, וגם אתה שומע אותו דבר זאת גם בבית כנסת, כל הזמן אומרים ברכת הגומן. אותו דבר, ברכת הגומן, הנה. הוא אומר לך, אני מכיר, מי שרוצה אני מכיר. צריך לעמוד, נכון. למה? פה בדיוק שומע כעונה, אותו דבר. הבנת? למה אומר? מי שרוצה להוציא ידי חובה מגומל, מה עושה? הוא מברך לכולם. הבנתי. עלו כולם, לא חייבים. בסדר? נכון. יאללה, ב' אין יוצאים ידי חובה בשמיעת הברכה מאחר, אלא אם כן, כשאמרו את הברכה מתחילתה ועד סופה. ונתכוונו לצאת בה ידי חובה, והמברך נתכוון גם כן להוציאה מידי חובתה. זה חשוב מאוד, אבי. אומר ככה, אין יוצאים מידי חובה בשמיעת הברכה, מאחר, אלא אם כן שמעו את הברכה מתחילת עד סופה. בשביל בן אדם מוציא את השני, רק אם מה, מההתחלה עד סופה, שומע את הברכה, זה מובן. בלי זה, איך הוא יכול להוציא אותו, נכון? וואלה, הוא לא התכוון בכלל. ולא רק זה, ונתכוונו, אומר לצאת בה ידי חובה, גם לתנאי השני, כמו שאמרנו. והמברך נתכוון גם להוציא ידי חובתה. זאת אומרת, צריך שתי תנאים. תנאי אחד, מי שמברך, להוציא את השני. וגם אתה צריך לחשוב מה שהוא פותר אותך. הוא פותר אותי. בלי זה לא מועיל. זה חשוב מאוד. זאת אומרת, אם אני לא בטוח ששמעתי טוב את הברכה, אני לא אצא ידי חובה. נכון. אז פה, דבר ראשון, שאומר לך, בוא, אני מוציא, אם אתה שומע ככה. לפעמים, ככה, יש קבוצה ככה, מדברים, אוכלים, אומר, הרב, אתה יכול להוציא את זה? כן, כן, אבל חביבי, כשאתה אומר להם את זה, לרב, הוא רוצה, דבר ראשון, שתכוון שהוא מוציא אותך, וגם הוא צריך להוציא אותך. זה מספיק. דיברנו באלף, אפילו כשלא אמרת עונה, יש לנו דין שומע כעונה. אבל מה שחשוב פה, לכוון.
לכוון, הבנתי לכוון. במקום להגיד את הברכה, הוא יעשה במקומך. וכמובן, שיאכל אותו דבר מה שאכלת. אותו דבר. הוא משנה למשל דוגמה. הוא למשל עשה גפן וגם מזונות. אוקיי? רגע, למשל, הוא שתה גפן, מתחייב על הגפן, ואתה אכלת מזונות, וגם הוא מזונות. אפילו כשהוא עשה שתי דברים על הגפן וגם על המחיה, מוציא אותך. הוא מוציא אותך. אין בעיה. מה שחשוב שיעשה אותו ברכה מה שאתה מתכוון, מוציא אותך בדבר שאתה אכלת אותו דבר. הבנתי. זה חשוב בכלל. זה תנאי. נמשיך. ג' יופי. מי ששמע ברכה מחברו ונתכוון לצאת בה ידי חובתו, וגם אם מברך נתכוון להוציאו ידי חובה, ונמלך בדעתו לברך בעצמו, יש להסתפק אם יש לחוש בזה לברכה לבטלה, ולכן לכתחילה אין ראוי לעשות כן. תקשיב טוב אבי, מה זה בדעתו איך חשוב? תראה מה זה בן אדם שחושב, יש לו הסתיח דעת, מה הולך? הוא אומר ככה, מי ששמע ברכה מחברו, שומע ברכה מחבר, ומתכוון לעשות בה ידי חובתו. אתה רוצה להוציא לי חובה מהברכה, נכון? עכשיו מה קורה? וגם המברך נתכוון להוציא לי חובה. אוקיי? גם המברך. זאת אומרת, כמו אמרנו, התנאי הראשון, הוא והוא, נכון? בסדר. עכשיו מה קורה? ונמלך בדעתו לברך בעצמו. תראה מה קרה. מה את החובה שלו? לצאת מידי חובה מהברכה של החבר. עכשיו מזינים לך, הוא אמר, אתה יודע מה, אני לא רוצה לצאת מהברכה שלו, אני רוצה לעשות. שואלים, מה הייתה דעתו בהתחלה? הייתה בדעתו לצאת. הנה, עכשיו מה, מבינים לך, מה מזינים לך? לא, הוא לא רוצה. הוא התבלבל עכשיו, הוא לא רוצה, הוא רוצה לעשות את הברכה בעצמו. אז יש להסתפק אם יש לחוש בזה לברכה לבטלה. למה העניין הזה ולך מה זה? אבי, אתה למשל, אתה מברך. אתה רוצה להוציא אותי מהברכה. עכשיו אני, כוונה שלי, לצאת מהברכה שלך. אמרנו מה שתי תנאים, אתה צריך להוציא אותי, ואני מכוון שאתה מוציא אותי. אוקיי. זה מה שחשבתי בהתחלה. ואכלנו ביחד? כן, עכשיו בינים לך, מי זה בינים לך? אני. מה זה בינים לך? אני לא רוצה שאתה תוציא אותי. אני רוצה לברך עכשיו בעצמי. אומר, זה בעיה. למה? זה לשון ונמלך. מה זה ונמלך? עכשיו בהתחלה חשב בדעתו כאבה, לא, אתה יודע מה? אני לא רוצה שיוציא אותי. אני אעשה את ברכה בעצמי. התחרט, רוצה עכשיו לעשות את הברכה. עכשיו אומרים לו, מה היה בדעתו בהתחלה? שאתה תוציא אותי. ויש לחוש, זה ברכה לבטלה. אז הוא אומר, ולכן לכתחילה אין ראוי לעשות כן. לא לעשות דבר כזה. בגלל שאני מוציא אותך? כן, אם אתה בדעתו בהתחלה, אני רוצה שאתה מוציא אותי. איך ייתכן שאני, הכוונה שלי, אתה יודע מה? למה? אני אסביר לך למה. דבר ראשון, הוא כבר חושב להוציא אותך. למה? אמרת לא. נכון? אמרנו, התנאי צריך שתיהם, נכון? נכון. אבי, אני אומר לך למשהו, תשמע. אבי, תוציא אותי. בוא, מה יש לך בראש בשביל להוציא אותי? לכוון להוציא אותי, נכון? ומה יש לי בראש? אוקיי, להוציא אותי. אוקיי, עכשיו אני רק התחלת, אמרתי, לא, זה מה אני מברך. אז מה קורה פה? אתה חשבת על מי? על האוויר? אבל למה זה ברכה לבטלה? אתה מברך... יש אומרים לחוש לברכה לבטלה, למה? בגלל זה בדעתו בהתחלה הייתה כל כך חשובה, ונגרם לשני לחשוב להוציא אותו. לשני לא ייקח. לא יודע, בשבילו זה לא ברכה לבטלה, אתה מברך. נכון. אבל הוא שמה בדעתו בהתחלה הייתה מה? כשאתה מוציא אותי. לפתור אותך. ופה נמלך. כמו שאתה אומר, הוא התחרט, לא, אני אברך. יש דוברים, זה ברכה לבטלה, אומרים, לא רק זה, אומרים, עדיף
לא לעשות דבר כזה. הבנתי אותך. אם אתה רוצה לברך, זה בעיה. יאללה, שם ומלכות בברכות. שם ומלכות, הוא תשמע מה הולך פה. א', תקרא. כל ברכה שאין בה הזכרת שם ומלכות אינה ברכה. נכון. אם דילג שם או מלכות יחזור ויברך. נכון. ויש אומרים שאפילו לא דילג, אלא תיבת העולם לבד, צריך לחזור ולברך. במלך לבד אינה מלכות, ויש חולקים וספק ברכות להקל. מה אומר זה? כל ברכה שאין בה הזכרת שם השם, הוא אומר זה לא ברכה בכלל. נכון. ברוך אתה, אני יודע, אתה מבין? אם שם מלכות זה לא ברכה. זה לא ברכה נקרא, כי אין בת העיקר. ואם דילג שם או מלכות, יחזור וברך. אם הוא דילג על השם השם, כן, כלום. מתי אתה אומר בחר ובטלה? שם שם מלכות. שם מלכות, בדיוק. הוא אמר, מי זה? נכון. אז הוא צריך לחזור? אתה צריך לחזור, הוא דילג. זה לא נקרא בחר ובטלה, הוא לא אמר שם מלכות. דילג. אוקיי. למה את העיקר? יש אומרים שאפילו לא דילג, אלא תיבת העולם לבד, צריך לחזור ולברך. תראה מה אומר. רגע, הוא אמר שם ומלכות? לא, אומר ככה. ויש אומרים שאפילו לא דילג, מה זה לא דילג? אלא תיבת העולם לבד. אמר, ברוך אתה השם, אלא תיבת העולם לבד. זאת אומרת ככה, לא אמר שם המלכות, אבל העולם לבד, העולם זה כלום. הוא אומר, צריך לחזור ולברך. למה? זה לא ברכה. זה לא ברכה. ברוך אתה העולם, מה זה? זה עדיין, זה לא, הבנתי, ברוך אתה העולם. אוקיי? הבנתי. לא, סליחה. יש אומרים שאפילו לא דילג, אלא תיבת העולם. אמר שם ומאשל, אבל לא אמר המילה עולם. שומע? לא אמר העולם בלבד. שאתה אומר שמלכות היא מלך העולם. הבנת מה אני אומר? אלא תיבת העולם לבד. אבל לא אמר שם השם? לא. אמר שם השם, זה לא ברכה לבטלה. תשמע, ויש אומרים שאפילו לא דילג. מה זה לא דילג? אמר שם מלכות, נכון? לא דילג, אמר ברכה. אלא תיבת העולם. מה זה אלא? מה דילג? דילג העולם. הנה, הבנת הלשון שלו. הבנתי את הלשון שלו. את העולם לבד, דילג, זה לא נקרא ברכה שלמה. ברכה שלמה. גם אלוקינו זה אותו דבר. גם אלוקינו זה... צריך לעזוב ולברך. למה? תשמע מה אומר. דמלך, תקשיב טוב, דמלך לבד אינה מלכות. שומע? כן, דמלך לבד אינה מלכות. מה צריך? מלך העולם. הנה, כל הכבוד. הבנת מה ההסבר? יש חולקים. למה? ספק ברכות. הנה פה בך ספק ברכות. יש חולקים ויש... אוקיי? תמשיך. מה זה הנה? אמן אחר הברכות. בוא סיימנו. יאללה, אנחנו מסיימים. עוד מעט סיום עושים. סיום מסכת. איזה מסכת, זה ברכות חביבי, יאללה. כל הכבוד, צריך להיות בקפקסים שם, את הבית כנסת שם. וואו, אתה יודע כמה אני קורא את ההלכות האלה בבוקר. יאללה, אמן אחר הברכות. אוקיי. אתה יודע, אבי, מה שאני שולח לך, יש שם הלכות שאני שולח לך, אתה יודע? נכון, הלכות ציצית, כל מיני, כן. זה טוב? זה מצוין, פרשת שבוע זה... לכל השבוע. זה לכל השבוע, יום ראשון, שני, אבל אני אומר לך, מה שראיתי את ההפתעות האלה, חבל על הזמן. וואו. זה באמת... ההפתרה הזה, שומע איזה מוסר, איזה הסבר. הוא נותן לך ממש המקור של כל הפרשה.
ממש, קראת את ההפטרה של השבוע? ההפטרה, לא קראתי את זה, קראתי את הפרשה, אבל ההפטרה לא. שלחתי את ההפטרה, חבל, אתה צריך לקרוא את זה. כן, אני אקרא את זה בעזרת השם. מה העניין, אני אסביר לך מה העניין הזה. העניין שמה מדבר בהפטרה, זה הנביא חזקיאל. בא לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, שמע, שיקח שתי עצים. שומע? עצים? מה זה יש ללשון הזה? עץ פה ועץ פה. אז הוא אומר, שתי עצים האלה, ולשים אותם באותו, זאת אומרת צריך להיות ביחד. מה לומדים פה? אומר, בעלי מושג שמם, זה אומר שהעניין הזה של האחדות של עם ישראל. שיש אחדות, משיח יבוא. אז מה לומדים מפה? כשמה לומדים, יש משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אז עכשיו, מאיפה לומדים את זה? בתפילה, שאתה אומר תכין, מה אתה חושב, לפני בונה ירושלים, מה אתה חושב? משיח בן יוסף. גאולה. שמה אתה צריך לחשוב על בן יוסף. בן יוסף. למה? יהיה מלחמה, אתה צריך להתפלל, שאתה אומר תכין, מה הכוונה של תכין? תתפלל שיוסף, משיח בן יוסף, שיצליח במלחמה עם ארמילוס הרשע. ארמילוס הרשע, כתוב שם. ארמילוס הרשע. כן, כתוב שם בספרים, בסידורים. נכון. זה התכין. אז מה לומדים מפה? בן אדם ששואל אותך, מה הסימן כשיבוא משיח? תביא לו את ההפטרה הזאת. למה? אומר שמה, יהיה דבר ראשון, משיח בן יוסף. מזה, מה שאומרים תכין. למה מדובר? מה זה בבונה ירושלים? זה לגבי מה? בית המקדש. נכון. מחכים לו. זה משיח, שיבנה בעזרת השם, שיבוא. כבר מוכן. אנחנו, דבר ראשון, לפני יהיה מלחמה עם משיח בן יוסף, ואחר כך בן דוד, מי זה בן דוד? זה יהודה. יהודה משבט, יהודה מאיפה בא דוד המלך? משבט יהודה. אז מה רואים את הפרשה הזאת? פרשה, איזה מלחמה היה בין יהודה ליוסף. יהודה היה... איזה, מה אמר לו, איזה מילים קשות. כמוך כפרעה, אומר לך. כן, אמר לו, אתה בפרעה, אמר לו. אתה כמו פרעה. נבלע אותך, אתה בפרעה. איפה אתה רוצה להגיע? אבל היה חידוש. לא, אבל זה קשה, אבל גם יוסף ידע לענות לו. הוא הוכיח. לא, אתה יודע, הבנתי מה הייתה הכוונה, דוד? מה? יוסף רצה לבדוק אותם, אם הם תקנו את החטא שלו. בגלל זה הוא השאיר להם את בנימין. אבל הוא לא רצה שיהיה להם בושה. הוא עשה בחוכמה, אני אסביר לך למה. הוא יש נקודה, אבי, נשאלת שאלה לגבי זה, אבי, משהו נפלא. אולי נעשה קצת מהפרשה. יאללה, בעזרת השם. שמה כתוב... בוא תשאיר את זה בעזרת השם שבוע הבא. כן, אז הוא אומר ככה, תקשיב חשוב מאוד. הוא אומר שמה, מה זה העניין הזה שמצרים שמעו את הבכי של יוסף? איך ייתכן? מה הכוונה? שמעו אותה. איך שמעו את הבכי של יוסף? שמעו, כתוב לך בתורה. אני לא, הבנתי שהוא דיבר עם יהודה, כל ה... כן, אבל איך שמעו המצרים, הבכי של יהודה? תקשיב טוב. עכשיו כתוב שמה הוא לא יכול להתאפק. הרי כל העניין של... אבל האחים לא בכו, דוד. לא, אבל רגע, תשמע הנקודה, נגיע לזה. אומרים שמה, שמה עשה? מה עשה יוסף? עשה איזה תרגיל שלקח אחד מהמצרים, הוא היו אחורי את השבטים, ואמרו שקוראים לו, בנימין גנב את הגביע. אוקיי. אבל הם אמרו, הוא לא גנב. נכון? נכון. עכשיו כתוב שמה, פלא. אמר לו, כשהיה את הבעיה עם יהודה, בין יהודה ליוסף, הוא מביא לו, אתה יודע למה בנימין גנב את הגביע? אמר לו, הוא בן גנב. אמר לו, למה בן גנב? אמר לו, רצה להגיד לו, כמו רחל גנבה קוראים זה, ללבן.
ויעקב לא ידע. אמר, מי שגנב ימות. ולא ידע. אז אומרים שצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. וידוע, רק כשילדה בנימין, היא מתה. כן? כן, כן, מה אתה חושב? איך שילדה בנימין היא מתה? כן, במקום מתה. זה התיקון שלהם. כן, אבל מה לעשות, זה לא פשוט. הוא לא ידע יעקב כשהיא גנבה לו את זה, אבל יש הרבה הסברים על זה. למה היא גנבה, היא לא רצתה כשישתחווה כל פעם לזה, יש הרבה הסברים על זה. אבל זה לא משנה, השאלה שלנו, איך ידעו כשיוסף בחר? תקשיב טוב, יוסף, איזה צדיק, מה עשה? הוא אומר ככה, אם אני, כתוב שמה לא יתאפק, נכון? אם אני מראה להם, כמו שאמרת על המחירה והכל, מה יגידו? למה פרעה, יוסף לא יהיה לבד. איפה היו כל האחים? היו גם מצרים שמה. היו כל המצרים בחדר. היו באותו חדר. כן. עכשיו אומרים, אם אתה אומר שברחו, הרי אמר להם שמכרתם אותי. אז מה יגידו אם אומר ככה ואחר כך בכה? יגידו, מה, האחים שלו מכרו אותו? אנחנו לא צריכים אותו. תזרוק אותו גם מהאחים, נכון? מי זה בטח? מכרו מי יגיד זה? מצרים? אז מה עשה? הוא עשה בחוכמה. אמר להם, כל האלה שפה, הוציאו כל איש מעליי, הוא אמר להם. הנה, הוצאים כולם בחוצה. אז למה אמר את זה בחוצה? ואחר כך הוא ידע לדבר. למה? אחרי זה הוא בכה. הוא חשב, אז עכשיו, מה העניין שבכה, ששמעו? בגלל שהיו בפרוזדור. בפרוזדור הזה, מי ששמע, זה העניין ששמעו. שמעו את הבכי של מי? של יוסף. אבל לא בפנים. היו בפרוזדור, יצאו. ופה אמר להם, תתקרבו, אחר כך אמר להם, מה אתם חושבים? אתם חשבתם לרעה, זה הקדוש ברוך הוא, אתם הייתם שליחים, ופה איזה בושה חביבי לא ידעו מאיפה הימין והשמאל, היו מבולבלים חביבי. זה לא פשוט. איזה יופי של פרשה, תאמין לי בראשית. אבל אני רוצה, אבי, אני רוצה הפתרה, אם יש לך זמן בשבוע, תראה, בעזרת השם יש שם ממש עניין של משיח, תראה פה מדבר על העצים כמו שאמרתי לך, תקרא השבוע הזה, זה חשוב מאוד, ותראה שם מה דיבר יהודה עם איך קוראים לו, עם יוסף. לא סתם דיבר איזה בהתחלה, למה כל הוויכוח הזה? בגלל שיהודה אמר לאבא שלו, שלקח את בנימין, אמר לו מה, אני כבר נאבד לי יוסף, ועל זה 22 שנה לא ישן במיטה. למה נסתמה ממנו רוח הקודש? בגלל זה שבן אדם שהוא בצער אין לו רוח הקודש. אין לו רוח הקודש. אתה חושב, מה זה לא... איך הוא היה גדול כזה, באמת לא לומדים מוסר ממש אחר כך. אבל אתה יודע, אומרים שיוסף... תראה העניין, אחר כך... אבל דודו, אומרים שיוסף ידע, אתה יודע. מה ידע? יוסף ידע שאבא שלו חי, לא? כן, הוא ידע. ידע? לא, זה לא. אתה יודע מי ידע? מי ידע? יצחק? ידע. יצחק ידע, יצחק היה נכון, יצחק ידע. יצחק ידע ולא אמר לו. ולא אמר לו. ואנחנו לא יכולים לשמוע. אומרים גם היה השתתפות, הקדוש ברוך הוא גם משתתף איתם. זה לא פשוט המחירה, אבל מתי הבינו את זה? אחר כך שראו את הגדלות, וצריך להיות רעב בארץ, לא תחשוב, הקדוש ברוך הוא, אומרים שיש מכה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? שולח התרופה לפני המכה. שומע? ככה, גם לגבי המן, הרשע. איפה התרופה? הייתה אסתר. איפה הייתה? אצלו. שומע? והוא חשב. כמו פרעה, מה חשב? להרוג, איפה היה משיח? אצלו בבית, הוא גידל אותו. נכון, וואלה. אז הוא שומע תרופה לפני המכה. מה אתה חושב? מי שלא רואה את זה הוא עיוור. וואלה, אני גם... ואומרים פה, הנקודה הזאת, אבי, של, איך קוראים זה? של 22 שנה לא ישן במיטה בגלל שהיה לו צער. וכשאומרים יש צער,
אין נבואה, נבואה למה אומרים, מסתלקת נבואה. צריך לדעת אבי. למה אומרים נביאים, אם יש להם שיר, שומע, זה הדרגה הכי גדולה בנביאים שיש להם שיר. שמחים. אם שמחים, יכולים להגיע לדרגה של נבואה. אבל פה אין רוח הקודש, כלום היה מסכן, חושב על זה, ומה ראיה? אחרי 22 שנה, הקדוש ברוך הוא מדבר עם יעקב. מתי דיבר איתו? רק ששמה הוא חי. חזרה נשמתו, באיזה סימן, שצריך לשלוח לו עגלות, כל הדברים האלה, ומה נזכר שהוא לא האמין בהם? בעגלות? כן, למה? הוא אומר, דבר אחד שהוא חשב שלפני כשיוסף התפרד מאבא שלו, למדו איזה מסכת, מדברים על זה. עגלה ערופה. כן, אז מה עשה יעקב אבינו? יוסף, הוא הזכיר לו, הנה הסימן. הנה הסימן מה שלמד. איזה עכשיו הוא ימין. אז חזרה לו רוח הקודש. ופה חזרה נשמתו, ופה חזרה לו כמה רוח הקודש הכל. איזה צער, 22 שנים, אתה יודע מה. איך הקדוש ברוך הוא גלגל את זה? אתה חושב, אבל זה היה רק לטובה. שהכל היה לטובה, תדע. אבל אני אומר לך, זה שווה לשמוע את זה, לקרוא את ההפטרה הזה. אתה יודע, צריך לעשות איזה קלאסור, שומע? תגיד לי, כל מה ששלחתי לך, יש לך קלאסור? יש לי את כל הזה, בטח, יש לי כל הפרשות, אתה כבר, עוד מעט אני כבר לא צריך לשלח. אבי, תעשה לי טובה, תגיד לי אם יש לך הכל, חבל. אני עכשיו אעשה, אתה יודע מה, אני אגיד לך אם יש לי הכל. כן. כן, אני צריך לעבור על כל הפרשות. אבל תשים אותם לפי הסדר. כן, יש לי מסודר, קלסר. אני אשלח לך רק את ההפטרות, וזהו. הבנתי אותך, אני אסתכל שם בעזרת השם. בהזדמנות, אולי נבוא, נראה, ככה נסביר לך את התוכנה הזה, איך עושים. אני רוצה שתלמד איך עושים את זה, זה קל, ממש. זה קל, אולי אני אעשה. אנחנו נעשה את זה איזה יום אחד. לא, יש הרבה דברים, יש שם הרבה חומרים, הרבה. עשו ממש משהו נפלא. כן, הרב. כל פעם מוסיפים. כל הכבוד. כל הזמן יש חידושים. מצוין. אוקיי. טוב, יאללה, נו. יאללה, רק בשורות טובות. אמן. ביי. ביי.